לצביון, אסף בן אדל, יזכה לשידור עם אישה בעלת מידות טובות, חסידת כפז ורווקה, וגם כל הרווקים מכפז, יזמן להם השם זיווגם מהרה, אמן. התנא הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי מגלה בתיקוני הזוהר, תיקון י"ג, כ"ט, שלחג החנוכה יש קשר שייכות עם פסוק הייחוד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בפסוק הזה יש כ"ה אותיות, 25 אותיות. ולכן נס חנוכה היה בכ"ה בכסלו. וכן חנוכה זה אותיות חנוכה. הכוונה שישראל חנו מהצרה של היוונים על ידי הכ"ה אותיות של הפסוק שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אם כך צריכים להבין מה הקשר בין הפסוק לנס חנוכה. בפשטות נראה לבאר על פי הידוע אמירת שמע ישראל צריכים לכוון למסור את הנפש על קדושת השם יתברך. בהיות והחשמונאים מסרו את נפשם על קדושת השם בזמן שנלחמו מעטים נגד רבים, נמצא שנס חנוכה מכוון כנגד הפסוק שמע ישראל, שבו אנחנו מכוונים למסור את נפשנו על קדושת השם. זה על פי הפשט, אבל יש לבאר גם יותר לעומק. נקדים ונביא דברי הצלח על פי הכתוב בגמרא בפסחים נון. אמר רבי אחא ברבי חנינא, לא כעולם הזה העולם הבא. בעולם הזה מברך האדם על בשורות טובות ואומר ברוך הטוב והמיטיב, ועל בשורות רעות אומר ברוך דיין האמת. אבל לעולם הבא כולו הטוב והמיטיב. זאת אומרת, על כל הבשורות, בין טובות בין רעות, מברכים הטוב והמיטיב. לפי שמעליון לא תצאנה הרעות, ואין דבר רע מהקדוש ברוך הוא, והכל הוא לטובה. ואפילו הפורענויות הבאות על האדם אינן רעה, אלא טובה. וזאת כדי לזכך אותו, כדי להכניע את יצרו הרע, וכדי שאדם יזכה לחיי העולם הבא. נמצאנו למדים מכך, לאמיתו של דבר, הבורא יתברך, שורש הרחמים והחסדים. כמאמר אדוננו דוד, טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. אלא בעולם הזה החומרי והגשמי, תחו עינינו הגשמיות מלראות את האמת, שכל דעביד רחמנה לתו עביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה עושה. אבל רק לעולם הבא נזכה לראות את התמונה המלאה, ונראה שהכל כאן היה לטובה. ונברך גם על הרעות שעברנו בעולם הזה, ברוך הטוב והמיטיב. והנה, בפסוק, פסוק הייחוד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אנחנו מביעים באמונה שלמה שהן מידת הרחמים הנמשכת משם אדוני, שם הוויה, והן מידת הדין שנמשכת משם אלוהים, שתיהן יחד מידות של רחמים גמורים.
וזה הפירוש לפסוק, שמע ישראל, האמינו ישראל באמונה שלמה, כי אדוני אלוהינו, אדוני שם רחמים, אלוהינו שם של דין, הם לאמיתו של דבר, אדוני אחד, שתיהן, שתי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, הם רחמים גמורים, הם אדוני שם הרחמים אחד, שניהם, שני השמות. אלא שכעת, בעולם החומרי הזה, תחו עינינו מראות בפועל, גילוי זה של הרחמים, ולכן מכסים גם את העיניים בקריאת שמע, כדי להורות בזה, לא ללכת שולל אחרי ראיית העיניים הגשמיות, כיוון שלעיתים נראה לנו שדבר זה הוא אחר, הוא רע. אז אתה מעצים את העיניים, למה אני לא רוצה לראות? כי העיניים מטעות! אז אני מכסה את העיניים, בלי ראיית העיניים, בהבנה, באמונה, שהכל זה אחד. הכל רחמים גמורים. מעתה, התבהרו לנו היטב דברי התנא הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי. לנס חנוכה יש קשר נפלא עם הפסוק שמע ישראל. כשאנחנו אומרים שמע ישראל, אמרנו שאנחנו מביעים את האמונה השלמה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, לטוב עושה. וגם שמידת הדין היא בעצם רחמים גמורים. והיסוד הזה מתגלה בחנוכה. במציאה של פח השמן, פח שמן טהור, שכן כבר בעת הצרה הגדולה, הכי גדולה, כשנכנסו היוונים להיכל, וטימאו את כל השמנים, כבר סיבב הקדוש ברוך הוא, שבבית המקדש יהיה תמון פח אחד של שמן טהור, שממנו יתהווה הנס הגדול של חנוכה. עד היום ביליונים ביליונים של טונות של שמן נשפכים בעולם לפרסם את הנס הגדול שהם התכוונו לא להשאיר שום דבר בקדושה. הקדוש ברוך הוא טוב לכל, ישאיר פח אחד שיספיק לשמונה ימים ויתקדש מו יתברך ויראו שיש השגחה אלוקית, והקדוש ברוך הוא מה שנתן להם זה בחשבון ליוונים לעשות, ולנו בחשבון שנדע שהוא מסתכל, ואפילו בהסתורה, שבתוך ההסתורה, בוודאי גם שם נמצא השם יסבורך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. ובכך מתגלה לכל באי עולם, גודל החביבות עם ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שגם בעת הצרה הגדולה הזאת שהכל נראה דין גמור, הקדוש ברוך הוא כבר מכין לנו את הישועה בסתר, כיוון שמפי עליון לא תצא הרעות, ואין דבר רע בא מהקדוש ברוך הוא, בכל מדע עביד רחמנה לתו עביד. אז גם כשאדם רואה חושך, יוון נקראו חושך, הם החשיכו עיניהם של ישראל בגזרותיהם. גם כשאתה בחושך, בנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. זאת אומרת, אנחנו בטוחים בשם יתברך, מה עוד צור? ישועתי, לך נאל לשבח, תיקון בית, תפילתי בשם תודה. איזה תודה? קורבן תודה נזבח, לעת תכין מטבח מצר המנבח. כשהקדוש ברוך הוא יטבח בהם בצר המנבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכה קט המזבח. זה רק צר מנבח, אבל יבוא יום המטבח,
ואז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. רבי חנניה ברגע שאומר, עושה גזמור, עושה קוצרי. פיקוח, רבי נטור, עושה. שנה, אמור, אדנו, וסמאן, סגר, דיל, תורו, יעדיר.